L-au luat, de la sniper. Ce vă o gavă, nu te o altă. Te pui, te pui, te pui, te pui, te pui. Te knock, te fucked out. Bum! Iiii, חברים יקרים! אל שכחו לתת בלייק, לתת סאבסקרייב, להירשם לערוץ, להגיד זיגי המניאק. למה נפלתי לחול? 31, עוד 30. לא, שיט, לא! יאללה, תרססו אותם. אוו, פגוע, 46, כמה? זהו, זה ריקוד גנגם סטייל. מתחתנו אנשים, בן אדם אחד. כן, בלגן שלהם. מה זה, מי זה עם הרימונים? 29 פגוע, סנייפר שם. הנה האויבים שלו, הנה החברים שלו. הם ביתם. הלו, מה זה פאקר? וואו, אחי, נתקים את זה בטוחות שלי. אנחנו באים עם האבנים שלי. 31, לבן, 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 צ'ק, הוא מת עוד שנייה. מי שממוכח? מי זה שם? מי זה שם? יש לי ספיישים, איפה את זה? להגיע אליי? יש עוד איך השק. האם ראית? רחוק מדי. הורדתי אותו? כולה 30 שילד. וואו וואו וואו. שילד, אני אומר שאתה דיבר לי ביום. הורדתי את החבר שלו? טוב. נתתי אותו אחי, אני מת. אתה חבר שלו? לא, פאבי שלי. בוא נאחר את מדי. אין לנו פלאשים? יש לי מינה פה, מיותר. הנה החבר שלו. הנה, מולי. 30 פגוע. אתה פאוסטר? כן, אחורני. לאוטו. 45 שיל, 45 שיל. היי, טועה פה. הורדתי אותו ומת... בראה תוך כדי, חבר שלו פה אחי, זה יופי. בא להם מצד שני אחד בנור. הנה חבר שלו. טוב הוא רואה מבנייה מה חבר? כן נייס, אבישי. צריך אותך. תרסס, תרסס, תפיל לך, זה טוב, טוב. אחד קרק. נוק. השני פה, פה, באדום, באדום. מרסס אותו. לבן, כדור, כדור. נייס. עברתי לו שיל. אחי,
סיימתי אותו פעם, זה אני או אתה? כן, אתה אחי, זה היה פעם הלאה, פרס גן, פרס גן תפיל אותו? חבר שלו פה גם דינת גאני! חן בן, חגה? אה? לא, חבר שלו בא. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. היית חן. וואו, יש לי בן אדם ואני רק עם איזה. מה? רק עם שלייפה. סיימתי אותו עם נוף. וואו וואו גם איזה פלזנט וואו אחד נפל טובה זה הבוטים בוטים רגע, רצית את זה בסוף משחק? לא, זה בוא לגג טוב אני מחזיק קצת שמאל יאללה, תחזיקו אחד נוק אחד למטה סיימתי את האחרון בואי לכם מפה אחי פגוע 105 למעלה טוב פגוע אותה סיימתי אותו וואו אחי on the eye them יש אוי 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 what the fuck אה זה סתום אם לא הייתי חד קטר יואו לא, בוא אליי ברן, אני אביא לך 52 מטשו אין לו עוד הרבה מגיע בואו, אני עושה לו את ה... זה כבר מין איזה חמישי היום. נראה לי יותר.